אני יוצא עכשיו מתחנת המשטרה פה בשכונה. קודם דיברתי עם מפקד המשטרה על כך שאמש נתקפו גם הילדים שלי וגם אשתי במהלך חוג במרכז הקהילתי על ידי נערים, ילדים של מסתננים אריתראים, חבר'ה באמת אלימים בצורה קשה מאוד, וזה לא פעם ראשונה. אנחנו נשים לדבר הזה סוף. אנחנו מבינים שהם גם רואים את המבוגרים איך שהם מתנהגים, ואם אנחנו לא נעצור את זה כאן ועכשיו כמו שאנחנו מבטיחים לעשות, אז הדבר הזה ימשיך הלאה ויחלחל ויזלוג גם לדור הבא, וגם הדור הבא ימשיך ככה, ואנחנו לא נצא מזה בחיים. יכולים לעצור את זה כאן ועכשיו, להרחיק את הפורעים מהשכונות שלנו ולהעביר מסר חד משמעי שדבר כזה לא יכול לקרות. אז הגשתי תלונה, זה דבר אחד. דבר שני, הפעולות שעשינו באיתור האנשים שהשתתפו במאורעות כבר מתחילות לשאת פירות, ובדרכים כאלו ואחרות כבר הצלחנו לזהות כמה שמות, אז גם אותם הגשתי היום פה למשטרה תלונות עליהם, אריתראים שהשתתפו במאורעות האלה במהלך יום השבת, שהצלחנו לזהות השמות שלהם, ואני מאמין שהמשטרה תטפל בהם בכל החומרה. אני כמובן מבקש ומקווה שבתי המשפט גם יבינו את גודל האירוע ויבינו את המחויבות שלהם לשלומם ולביטחונם של התושבים שלנו, וישאירו אותם במעצר עד תום ההליכים כדי שנוכל לטפל ולהרחיק אותם לצמיתות מהשכונות. מכאן אני ממשיך לבעלי עסקים נוספים שדיברו איתי מקודם בטלפון וביקשו ממני להגיע ולקחת מהם סרטונים נוספים, ודרך הסרטונים האלה מיום השבת ננסה לזהות עוד אנשים וכמה שיותר אנשים שהשתתפו במאורעות האלה, להוציא מפה ולגרש אותם החוצה.